הגברים של היום הם הגברים הכי חלשים והכי נשיים שהיו אי פעם בהיסטוריה של האנושות. גבר ממוצע היום לא מסוגל להגן על עצמו או על מי שקרוב אליו. גבר ממוצע היום לא מתאמן. גבר ממוצע היום לא מתפתח אינטלקטואלית. רוב הגברים היום רצים אחרי בנות, רצים אחרי עוד איזושהי שחטה או אחרי עוד איזשהו דרינק עם חברים כדי לברוח מהמציאות שהם נמצאים בה. וזאת הסיבה למה כל כך הרבה גברים היום בדיכאון מוחלט, כי הם בורחים מהבעיות שלהם במקום להתמודד איתם. מה שאני רוצה שתעשה, תפסיק עם סמים לגמרי, תפסיק עם אלכוהול ותתרכז בעצמך, תעשה את שלושת הדברים הבאים. תתחיל להתאמן, תשקיע בגוף שלך כמה שיותר. דבר שני, תתפתח אינטלקטואלית, כל הזמן תנסה להרחיב את הידע שלך, כל הזמן תנסה להגיע לגרסה יותר טובה של עצמך ונסה ללמוד דברים חדשים. ודבר שלישי, תעבוד קשה בלי להתבכיין כמו ילדה קטנה. לא משנה כמה קשה, תמשיך לעבוד, תמשיך לעבוד, תמשיך לעבוד, ואתה תראה שהכל יסתדר בסוף הדרך. אתה תראה כמה מאושר אתה יכול להיות ברגע שאתה תשיג את הקוביות שלך, ברגע שאתה תרגיש שאתה משיג את העבודה שלך, וברגע שאתה מרגיש שאתה ברמה אינטלקטואלית גבוהה, אתה תראה כמה מאושר אתה יכול להיות. אתה תראה כמה שליטה יהיה לך על החיים שלך.